בחרנו בשייט, מקייב בצפון ועד אודסה בדרום. 8 ימים, על האונייה דניפר פרינסס. שם מגדות הדניפר, דוהרים סוסים, ובשצף קצף הם טסים, הם טסים, פרשים קוזקים. אז מה מביא אותנו, 12 ישראלים, למסע בין ערי אוקראינה? מסתבר שכל אחד והסיפור שלו. המשותף, אנחנו מול האוקראינים. כבר בשדה התעופה פגש אותנו המדריך המקומי יורי. חבריה, נא לעלות, זזים. חבריה, זזים, נא לעלות, זזים. וזוהי בילי, המדריכה הכל יכולה, שמלווה אותנו עוד מהארץ. קייב ענקית, חדש וגם ישן. בצד שמאל, בלוק יחידי של אדריכלות המאה ה-19, היתר היה נשרף לגמרי בזמן מלחמת עולם השנייה. בצד ימין, מבנה רוב קומות, סגנון של תוואריש סטלין, חבר סטלין, כי היו צריכים לבנות פה הכל מחדש בתקופתו, זאת אומרת, האמצע השנים ה-50. מכל עבר, ירוק ועוד ירוק, צריכי כנסיות והרבה הרבה פקקים. ומעל הכל ומאחורי הכל, ההיסטוריה היהודית העקובה מדם. קייב היא מקום הולדתה של ממלכת רוס, ממנה התפתחה בהמשך רוסיה הגדולה. כיום קייב היא בירתה של אוקראינה. יש בה קרוב ל5 מיליון תושבים, וביניהם כ42,000 יהודים. Wenn der Mann sich in meine Kinderjugend winkt, wir holen wird mir alles vor. למחרת בבוקר אנחנו בדרך לגיא ההריגה באבי יאר. זאת הדרך שבה היהודים בקבוצות של 10 10 10 10 הובלו שנרצחו בהמשך. מדובר על טכנולוגיה מוות, כי קורבנות היו בצד ההוא של ואדי, ירו, גופות נפלו, אחר כך גרמנים עשו פיצוצים. הוא של חלק מסוים של גיא כבור ירי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז זה באמת המקום איפה אנחנו עכשיו. האם היינו יודעים בכלל על גיא ההריגה הזה לולי שירו המפורסם של יבטושנקו? משורר רוסי מפורסם, היה ככה צעיר. הוא בא לקייב לבלות זמן עם חברו טוב, שמו אנטולי קוזניצוב. אנטולי קוזניצוב היה ילד בן 12, וכמה חברים שלו, בחורים יהודים, יצאו לבאבי יאר ולא חזרו. יבטושנקו וקוזניצוב באו לאזור הזה בשנת 1961, ובימים אלו לא היה שום פסל פה, לא הייתה שום אנדרטה. זאת הסיבה שיבטושנקו ככה כתב את השיר שלו. על באבי יאר אין יד ואין מצבת. ערוץ תלול כדמות גולל על קבר. אני חוזימה, היום זקנתי כמו לו אני העם היהודי עצמו. יבגני יבטושנקו כתב שיר שלו בשנת 1961. עוד שנה, מוזיקאי מפורסם, דמיטרי שסטקוביץ', השתמש בשיר של יבטושנקו כחלק של סימפוניה מספר 13. ובכל זאת, זה לקח עוד 15 שנים לשלטון סובייטי לתת אישור לבנות אנדרטה, סגנון פרופגנדה של סובייטים, לא במקום של רצח. יש שם טקסט, בהתחלה זה היה רק ברוסי. בשנת 1991 עשו תרגום גם באוקראינית וגם ביידיש. כמו נקודה, אין מה לדבר על יהודים. לא צריך תקציב, לא צריך 15 טון של ברונזה כדי להגיד דבר חשוב. Со скорузлой.
קייב היא גם ערש הנצרות האורתודוקסית המזרחית, ממנה התפתח הזרם הפרובוסלבי. נשיקה לארון קבורה של אחד הנזירים הקדושים אמורה להביא מזור לכל התחלואים. והם באמת מנשקים גם את האיקונים, במיוחד כשיש איקונים קדושים או כאלה שידועים כמחוללי ניסים. כנראה שלא נוכל לעזוב את קייב מבלי שנבקר במוזיאון המלחמה, כאילו שזה חסר לנו. כאן עדיין ניצבת האנדרטה שהוקמה על ידי הסובייטים. אבל התצוגות במוזיאון עברו שינוי עצום מאז נפרדה אוקראינה מברית המועצות. אפשר לסטות לרגע מההיסטוריה הכואבת שלנו ולשמוע מפי המדריך הצעיר הדואב את הנרטיב של האוקראינים. במשך כל ההיסטוריה שלטו בעם האוקראיני פולנים, ליטאים, גרמנים, רוסים. רק עם נפילת ברית המועצות הם זכו לעצמאות. אבל בקייב של היום מנסים לחגוג את החיים. נצא עוד הערב לכיכר העיר השוקקת. פסטוי, פרבוס, נסטוצ'יטי, קלוס, קונדוקטור, נשמי נטרמזה. Як маменьки родной с прощальным поклоном спешу показаться на глаза. Як маменьки родной с последним приветом спешу показаться на глаза. אחרי יממה שלמה על הספינה אנחנו בז'פורוז'יה. בחיים לא שמעתי על המקום הזה, אבל גם כאן היו יהודים וגם הם נרצחו. So during the Second World War the city was ruined and 26,000 of Jewish people were killed. In total 41,000 people. ז'פורוז'יה היא עיר תעשייתית הודות לתחנה ההידרואלקטרית הענקית שנבנתה על הדניפר במקום בו סלעים אדירים חסמו את המעבר. במרכז הכיכר ניצבת אבן, תזכורת לפיצוץ האטומי בצ'רנוביל. הוא לקח את האבן, הוא שם עליה את הסימן, את הסמל האטומי, וניסה להגיד שזה נחתך לשתיים. מה שהיה עד הפיגוע, הפיצוץ הגדול בצ'רנוביל, ומה שהיה אחר כך זה שני דברים שזה כבר לא אותו דבר. מה שהיה כבר לא יהיה. Thank you.
לקוזאקים. זפוריז'ה היא העיר הכי מזוהה עם ההיסטוריה של הקוזאקים. ראשיתם באי קטן על הדניפר. זה היה המקום החיים של הקוזאקים, המקום שבו הם בנו את המבצר. ואתם רואים פה מבנים משוחזרים. בקוסק, it's not nationality. They had to become Christian Orthodox, to ride a horse, to under training for 7 years. תנאי שדה, מה שנקרא, כמו במחנה צבאי. הם נלחמו נגד הפולנים, נגד הטורקים ונגד הטטרים. ב-1776 נכבש המקום ונהרס על ידי הצבא הרוסי של הצארית קטרינה הגדולה. And later on to swear allegiance to Russian Tsar. ב-1648, כשחמלניצקי נלחם לעצמאות אוקראינה, על הדרך רצח עשרות אלפי יהודים. 1881, רציחתו של הצאר הרוסי אלכסנדר השני, סיבה טובה לפרוע ביהודים. 1918, כישלונו של פטליורה לזכות בעצמאות אוקראינה, סיבה טובה לטבוח ביהודים. אמא שלי ב-1918 הייתה רק ילדה. כל חייה לא הפסיקה להזכיר את פרעות פטליורה. מה שדחף אותה לעלות לארץ בהיותה רק בת 19. היום מוצאי שבת, שעה 9, הדניפר רחב, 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 רחב. 5 בבוקר. יום ראשון, זריחה, 5:30, תראה איזה יופי. הגענו לחרסון, עיר נמל חשובה בפתח הים השחור. גם כאן חיו יהודים, גם כאן הם נרצחו. מ-16,000 נותרו רק 7,000. חרסון יושבת על הדלתה של הדניפר, וחצי בערב בים השחור. בשנת 1772 כבש צבאה של קטרינה הגדולה את האזור מידי הטורקים. יהודים רבים נערו לעיר הנמל המתפתחת, ובסוף המאה ה-19 היו כבר שליש מתושביה. לא נגזים אם נאמר שלידתה של התנועה הציונית בכלל ושל הספרות העברית בפרט מקורה באודסה. של ביאלי שמעון סימיון מרקביץ' דובנוב, 1860-1941. שתי גדות לירדן, זאת שלנו, זאת גם כן, כמו מזוזה. אם השלט שידר מידה מסוימת של מעוגנות, כדאי שנציץ לחצר הפנימית. ממש מסריח. גם דיזינגוף פעל כאן. ושלום עליכם זכה לשלט מכובד עוד בתקופת ברית המועצות.
רצו לנחס לעצמם קצת תהילה בעקבות ההצלחה של כנר על הגג. ב-1941 כל הפריחה הזאת נגדעה באחת עם פלישת הגרמנים ושותפיהם הרומנים. היו כמה פעולות גרילה נגד הרומנים, גם ברציפות במקום, גם במשלוחים. מתוך 180 אלף היהודים נותרו פחות מ-90 אלף. נפילת ברית המועצות התירו השלטונות ליצור אתר זיכרון במקום בו נשלחו היהודים למותם. הגולים האלה, כל אחד זה חסיד ומות עולם. אם היו כל כך הרבה חסידים, איך זה שנרצחו 100,000 יהודים? אודסה עצמה לא נהרסה, וכדברי המדריכה המקומית, הרומנים שמרו לעצמם את הבניינים ורק חיסלו אנשים. בית החולים היהודי משמש כיום כמרפאה דחופה לכלל האוכלוסייה. ובתי הכנסת השונים מתחרים כיום ביניהם על ליבם של 42 אלף יהודי אודסה. שצף קצף, הם טסים, הם טסים, פרשים, קוזקים, מגדודי בודיונים.